בסרטון הקודם לקחנו את המידע של ה-Touch Events ועל ידי כל מיני פעולות לוגיות גילינו האם המשתמש ביצע סווייפ אבל כמו שראיתם זה היה די מעיק לבדוק את זה ולהגיע למסקנה האם הוא ביצע, לא ביצע ולאיזה כיוון מה יקרה אם אנחנו נרצה לגלות דברים אחרים כמו האם המשתמש ביצע long press האם המשתמש ביצע דאבל טאפ, זה נקרא, לחץ פעמיים, ועוד כאלה וכאלה ג'סט'רס, מחוות. אז יהיה לנו פה המון עבודה של חישובים בעקבות ה touch events האלה. אז החדשות הטובות הן שאנחנו לא צריכים לבצע את כל החישובים האלה, כי כתבו בשבילנו רכיבים שמסוגלים לעשות את זה. איזה רכיבים אלה? הרכיבים האלה ורכיבים שנקראים Gesture Detectors. הרכיבים האלה מקבלים את אובייקט ה-Touch Event והם בעצמם עושים את החישובים האלה בכדי להגיד לנו אילו Gesture התרחשו על ידי המשתמש אז בואו נראה איך אנחנו יכולים לעבוד איתם יש לנו קודם כל את הטקסט ויו Event הזה שבו אנחנו רוצים לכתוב מה בדיוק המשתמש ביצע אבל אנחנו לא רוצים את האיבנטים הבסיסיים אלא ממש gestures אמיתיים כמו ה swipe או down או double-tap וכדומה אז מה שאנחנו צריכים זה אובייקט מסוג gesture detector והנה יש לנו פה gesture detector compact, קיצור של compatibility, וניקח אובייקט ממנו נגדיר כאן את ה-new שלו, gesture, detector, Compact והקונסטרקטור שלו אומר לנו קודם כל מי זה הקונטקסט שלכם, זה יהיה דיס, ותנו לי איזשהו אובייקט שאני אדווח לכם איזה gestures גיליתי שהמשתמש עשה. זה גם יהיה דיס, כי אנחנו רוצים באמת שהוא יגיד לנו במיין אקטיביטי אילו gestures המשתמש עשה, שהוא יבצע את החישוב בעצמו. ושימו לב שהוא מדווח לנו שישה gestures אוטומטית כל אחד מאלה ברגע שהוא יגיע למסקנה שהמשתמש עשה אותו הוא יגיד לנו תקשיבו זה מה שגידיתי שהוא עשה אל תעשו את החישובים בעצמכם חבל על האפורט שלכם אני כבר אעשה את החישובים ואני אגיד לכם בואו נראה מה יש לנו פה on down האם המשתמש פסוט ביצע down show press single tap app לונג פרס ופלינג כאשר פלינג זה תזוזה מאוד מהירה עם האצבע. בואו נבצע אוקיי okay, ואנחנו רוצים בכל אחד מהם פשוט להציג את זה על הטקסט ויו. אבל מה שאנחנו רוצים לעשות זה להציג את כולם ואנחנו לא רוצים לעשות סתם אפנד כי אם אנחנו נעשה אפנד אז ברגע שיהיו המון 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 ג'סטרס כאלה שמתרחשים אז בעצם כל הזמן המערכת תכתוב את הג'סטר החדשים למטה באזור התחתון תחתון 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 ואנחנו לא נראה את החדשים מה שאנחנו רוצים לעשות זה prepend, להדביק את הג'סטר החדשים למעלה אין לנו פונקציית prepend, לא שאני יודע עליה אז בואו נבנה פונקציה כזאת בעצמנו private void prepend, שמה שהיא עושה זה פשוט ניגשת לטקסט vU ומכניסה לתוכו את הטקסט שהיא קיבלה משורשר עם enter ועם מה שהיה בטקסט vU. הנה יש לנו פה את ה-get אז הפונקציה הפשוטה הזאת פריפנד היא פשוט תכתוב את האירוע הזה אה, בחלק העליון כל הזמן ואז גם אם נעשה הרבה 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 אירועים כאלה אנחנו תמיד נראה את האירועים החדשים למעלה. אז בואו פשוט אה, רק נשלח לפריפנד את השם של האירוע אני רק אעתיק את זה אני אדביק את זה בכל אחד מהם ונעתיק פשוט את השמות של האירועים רק בכדי לראות בכל רגע ורגע מה אנחנו בתור יוזרים מבצעים על המסך אבל מבחינת ג'סטרס שטרד שהג'סטרס דיטקטור גילה לנו. דבר נוסף שאנחנו רוצים לעשות זה לדווח true בכל אחד מהם כל אחד שמחזיר בו לאן כי אנחנו כן תפסנו את האירוע הזה וביצענו איזושהי פעולה כתגובה לאירוע. עכשיו, איך בעצם ה-Gesture Detector הזה יודע מה האירועים שעשינו? אז עכשיו הוא ממש לא יודע, זה סתם אובייקט שהגדרנו והוא בכלל לא קשור לאירועים של האקטיביטי. אנחנו צריכים לתפוס את אירועי ה-Touch, on on-Touch Event, כרגע זה ברמת האקטיביטי, ואנחנו צריכים לבוא ל-Gesture, דיטקטור הזה שלנו ולהגיד לו תקשיב קרה כרגע איזשהו אירוע איבנט בוא תעשה בעצמך את החישובים האלה אז אנחנו צריכים לקרוא ל on touch event ולתת לו את אובייקט האיבנט שאנחנו קיבלנו בואו ניפטר מזה וכעת אנחנו יכולים להריץ ולבדוק